מכירה בהגדרה המילונית שלה או בהגדרה החברתית שלה זה בעצם פעולה שכוללת תקשורת, השפעה ושכנוע. לא כתוב כאן כסף, לא כתוב כאן עסקה, לא כתוב כאן תשלום. והטענה שלי היא שבעצם פעולת המכירה נעשית גם בפעולות האישיות שלנו, בסדר? וגם בפעולות העסקיות שלנו. הלכנו עם הבת שלנו לסופר, ועכשיו מתחילה לשגע אותנו, היא רוצה איזשהו ממתק שנקנה לה ואנחנו מרוכזים במה שקורה בסופר. היא מביעה את דעתה בתקשורת מילולית, ואנחנו ככה אומרים, דוחים אותה ואומרים לה בסדר, עוד מעט ועוד מעט ועוד מעט, ומתחילה תקשורת בלתי מילולית, והתקשורת הבלתי מילולית מתחילה בשפת הגוף שלה, היא כבר מתחילה להתעצבן. אם אנחנו עדיין לא שמים לב לזה, או עדיין מתעלמים מהדבר הזה, מה שקורה בשורת ההשפעה, היא מתחילה למשוך תשומת לב. ילדת קניונים שהיא נשכבת על הרצפה עכשיו ותקני לי וכולי, היא בונה טיעונים למה היא צריכה שהיא תקני לה עכשיו את הבמבה, אנחנו נותנים טיעונים כנגד, ולאט לאט היא מכרה לנו, אנחנו רוצים לקנות שקט, ומה שקורה, אנחנו עוברים לפעולה, ומתחילה תזוזה. התזוזה היא בסדר, תעזרי לי ואני אקנה לך, או לא תעזרי לי, רק תהיי בשקט והנה, קחי את הבמבה שלך, בסדר? זאת אומרת, יש תזוזה מנקודה A לנקודה B.